היחידים שיודעים אלו מהטענות הקשות שהושמעו נגד שרה נתניהו נכונות, ומה באמת אירע במעון ראש הממשלה, הם מי שהיו שם בזמן אמת. ברוב האירועים המוזכרים מכתב התביעה נכחו רק שרה נתניהו, התובעת שין רייש ועובדת הניקיון נון קוף. זו שקיבלה הצעת עבודה מיועץ התקשורת של התובעת, מה שגרר טענות קשות לשיבוש הליכי משפט. היום אנו חושפים כאן התכתבויות בין העובדות, בהן נון קוף מתבטאת בחריפות נגד שרה נתניהו ותנאי העסקה במעון. בערב סוכות, שבוע לאחר שהתובעת סיימה לעבוד בבית ראש הממשלה, כתבה לה נון קוף, אני מותשת מאמי. רבתי עם כולם והלכתי. באתי הביתה גמורה, חולה ועל הפנים. 100 שקלים לשעה לא שווה את מה שעוברים שם עם חולת הנפש הזאת. התובעת שואלת אם היא הלכה באמצע יום העבודה ונון קוף עונה. הלוואי, בשש שחררה אותי. חג אלק. כשאני נחשפתי לראשונה לסיפור של נון קוף שעובדת במעון ראש הממשלה, נחרדתי, היא עוברת התעללות, היא עוברת התאמרות. למה אנחנו לא שואלים את העובדים האחרים שרק משבחים אותה ושומרים קשר איתה וטוענים שהדברים מופרכים? אף אחד לא מחפש את גברת נתניהו, תאמינו לי. בתקופה שהיא לא הייתה רעיית ראש הממשלה, אף אחד לא טען כלום נגדה. בהמשך השתיים מתכתבות על רצונה של נון קוף להתפטר. שין רי שואלת, הודעת להם באופן רשמי שעוד שבועיים את לא שם? נון קוף עונה שאחד מהממונים עליה אמר לה לסגנל מכתב פיתורין וסיבה ואז לצלם לו בוואטסאפ. אחר כך סיפרה שאפי אזולאי, אב הבית שהחליף את מני נפתלי ואחד מעובדיו, מודעים לטענותיה להתאמרות. אפי אמר לי, מה את נורמלית? מה את כותבת ליעקב שמתעללים בך? מה את רצינית? אלא שעל רקע הטענות החמורות שלכאורה נתמכות בהתכתבויות מצד העדה, סביבתה של התובעת הולכת ומסתבכת, ולא ידוע מה יעלה בגורל עדותה בבית המשפט. אחת הטענות המרכזיות שיושמעו נגד אמינות התלונה, התמקדו במסרונים האלה ממוצאי שבת, שבהם הציע רוזנטל משרה לנון קוף, להיות עוזרת אישית למנכ״ל. אי אפשר לשמוע סיפור כזה ולהישאר אדישים. אז אני מבין שאולי זה לא נראה טוב. אז מה שזה לא נראה טוב, יש שם בן אדם שעובד שם וצריך לעזור לו. מה הוא חושב, אריק? שהציבור מטומטם? מה זה השטויות האלה? הוא פנה לעובדת משק בית כטענתו, והציע לה תפקיד של עוזרת מנכ״ל, או כל תפקיד אחרת שתבחר, סתם ככה, מטעמים הומניטריים. כשהתמונה הולכת ומסתבכת, קשה להעריך איך התמודדו שלוש העדות המרכזיות, שרה נתניהו, נון קוף והתובעת, בבית המשפט. וזה לא נגמר בזה, רועי ינובסקי, יש גם תגובה חריגה ומפתיעה של העובדת. מפתיעה מאוד של העובדת, היא טוענת שהמסרונים האלה שראינו כאן, יש להם משמעות אחרת לגמרי, אחרי שהיא תסבירה מה הכוונה שלהם. היא טוענת שאיזו הייתה התנהלות בעייתית של שין של התובעת, והיא פשוט רצה לגרום לה לעזוב את העבודה, ולכן עשתה פה איזשהו משחק, השתמשה בלשון סלנג, ובגלל זה היא קינתה את שרה נתניהו כמו שהיא קינתה, והתבטאה ככה. היא אומרת, בסך הכל אני רציתי שאותה עובדת תעזוב את מקום העבודה, כך זה גם הצליח. צריך רק לציין שחלק מההתכתבויות זה היו גם אחרי שהיא עזבה את מקום העבודה. זה לגבי התגובה שלה. לגבי תגובת משפחת נתניהו, הם ממשיכים וטוענים שיש כאן קנוניה נגדם. משפחת נתניהו נמסר שאחרי שנחשפה הקנוניה של חבורת מני נפתלי, עורכי דינה, נומי לנדאו והיחצן מנסים לגייס את העובדת, את העדה. הם מנסים לטשטש את תקוותיהם ולהסיט את תשומת הלב. הם מוסיפים עוד שחשיפת ההתכתבויות האישיות האלה הן ניסיון חסר גבולות להלך אימים על אותה עדה. תודה רבה, רועי, על הדברים שלך.